בוקר טוב. מה נשמע? בסדר, מה שם לך? כפר האומנים. ואין הוד. אין הוד. באו, זה היה פיגום גדול, ישבו פה 6 חודשים. ופה היא צילמה כיפת הסלע בירושלים. רוסיה עשתה את זה? רוסיה צילמה את כיפת הסלע. כן, בוא, השם שלה כאן, בוא נגיד לך. הפרסומה עם מוסא חסדיה עבד קשה במשך השנים, ביתו יעיד על הצלחתו. למה להתבייש? שבן אדם עושה את זה נכון, לגיטימי. גם בפרדיס וגם ביישובים אחרים, אתה תמצא גם חבר'ה צעירים שיצאו ופרחו והצליחו בתחומים שונים, זה לא רק בתחום שלי, זה גם בתחומי תעשייה, מפעלים. אמת, אחד מסתכל על השני ואומר, אני רוצה להצליח, בלי קשר. זאת אומרת, הם עוזבים את כל הבעיות ואת כל המגבלות ומנסים לפרוץ ופורצים. תרבות השפע המחלחלת לחברה הערבית ניכרת היטב בעיצוב הבית. יותר הולכים על קו מודרני, על קו צעיר, על קו הייטקי, על קו שהם רוצים להראות ששונה ממה שהיה. הסגנון הוא יותר קלאסי, מודרני. בעל הבית, חלום שלו זה היה בר. כן. רציתי שהבר יהיה גם מונובע מהחבית עצמה. כזה. כן, כזה. שדי שריף מכיר מקרוב את הלקוחות שלו, יהודים וערבים. יש הרבה אנשים שהולכים לעבוד בתל אביב. אז כשהם נחשפים תל אביב לדברים חדשים, חוזרים צפונה, אז הם רוצים לעשות משהו כמו תל אביבים. זה כאילו לא חייב להיות... אתה מרגיש שזה דבר שקורה, שהוא נפוץ את תל אביב? כן, כן, כן. באמת? כן. היה אמא שלי, אולי וסבתא, הכל חום, חום, חום. אין צבע אחר. התקופה של סבא וסבתא זה היה חדרים ותוספות לפי הכסף שיש לך בכיס. זה אנשים שעבדו קשה, בנו עוד חדר ועוד חדר ועוד חדר, ומה שיצא זה יצא בית בסוף. אנחנו ניסינו להכניס דברים יותר פשוט, להפריד את החדרי שינה. אתה מרגיש שהיום הרבה יותר פרקטי, שאתה נכנס לבית של משפחה צעירה כמוכם, אתם רואים שהדברים הרבה יותר פרקטיים, הם שונים בסגנון ממה שהיה פעם? כמובן. הגידול בהכנסה, בשילוב הקדמה הטכנולוגית, שינו גם את תרבות הפנאי של הערבים בארץ. סינן. הכירו את קבוצת הריצה של נסרין. תלת. מגרש קבוע עדיין אין, אבל הרצון קיים, ויש ביקוש. לאדם, שבעבר זה היה רק חדר כושר. אתה הולך, מתאמן וחוזר לביתה. היום יש מלא חוגים שהכניסו גם את כל החוגים המודרניים האלה של הזומבה וקיקבוקסינג. דיק, מדישיש, כאילו. זה בהחלט שינוי של לייפסטייל. זה אורח חיים שכמובן שלא היה לפני זה, וזה חייב להיות. כמו נסרין, גם אינס מארגנת באמצעות פייסבוק מפגשים קבוצתיים, סדנה לאימהות טריות. الهدايه اذا كانت لحظيه هي بتاخر مش بتقدم يعني مش كل ما ينجح في انه يقضي حاجته اعطيه طبعه ولا اعطيه بدله كندر ولا اعطيه اي هديه النقطه الثانيه برضه قبل ما انه ينام حكمتت انا وطفلي وماي بيبي انداي בעיקר מצורך אישי, מחוויה אישית שאני חוויתי. אז חזרתי הבית עם התינוק, בלי הוראות של, אתה יודע שכשקונים מחשב חדש, אז אתה מקבל מניואל כזה. בלי חוברת הפעלה. בלי חוברת הפעלה, בלי כלום. הרגשתי שאני בודדת, שאני לבד. אז התחלתי לחפור ולקרוא ולהתקשר, וראיתי שאני, כל הזמן שלי, זה בעצם מדברת עם חברות שלי, טלפונית, זה עלה לי ככה, למה לא לעשות קבוצה בפייסבוק? אז התחלנו ב-30, והיום זה 75 אלף אימא. זה מקל עליי, אני לא לבד, יש עוד אמהות כמוני. ואני הגעתי, כי אני יודעת שיש כלים שנחשפתי אליהם, אבל אני צריכה מישהו שידריך אותי איך להשתמש בהם. וכמו בחברה היהודית, גם כאן משמשות הרשתות החברתיות לשיח פוליטי וחברתי. اليوم بدي احكي على شغله كثير مهمه في حياه كثير ناس. لوين بدنا نوصل يا جماعه؟ لوين؟ لايش هاي الفشخره الكذابه؟ بهانو ردين هدوت مفتاح بيافو. تصور تصبت كله. طب انا مبين مياك. انا عايشه عشان مرجزه كل ده بر له بسدر. يعني ليش حفله التخرج لازم تكلف الاهل ال1000 وال2000 شيكل؟ على شو؟ هم عاملين لنا معروف ان هم بيتعلموا وان هم بيتخرجوا على ايه اكشيف ولد لا نوطين له تاكل ما شعسوا هوريم שלנו هم عسوا بسخر هم يدعوا اخ لجدل اتانا اليوم نحن لا يدعوا لجدل تا ايلادين שלנו طب نحن مفنكين تا ايلادين שלנו ما عمرين لنا اولاي تعينو اولاي מהרנו ולא חשבנו ולא... אבל מה אפשר לעשות מול תרבות השפע? אנחנו חיים בתרבות שפע. איזה עצות את נותנת לאנשים להתמודד עם תרבות השפע והניסיון? יש מלא כסף.
מלא כסף. לא קצת, מלא. إذا رحنا على العرس بدنا نجاكر أهل العرس ونحط نقود. ليش أنا لازم أحط أروح أحط ألف دولار عشان هو رجع لي؟ على إيش الألف دولار؟ 38,600. 283,000 צפיות. כן, זה הראשון. וואו. בהם מודעת לכוח שצברה ברשת. חצי שעה נסיעה מהמקום שהיא מצטלמת בו, במשרד הפרסום של מוסא חסדיה בנתניה, פה זה הסטודיו, מתרגמים את הכוח הזה לכסף. אנחנו רואים שבשנים האחרונות, קודם כל נושא הדיגיטל, הלך ותפס תאוצה מאוד מאוד ממש משמעותית. אנחנו רואים שאנשים שככה יוצאות לעבוד ונחשפות לכל עולם התקשורת והפרסום, הרבה יותר חשופות לזה, הרבה יותר במובייל. בעצם אנחנו רואים בנתונים שהם אפילו יותר במובייל מהמגזר הכללי. זה לא מה שהיה פעם. אם היית לפני מספר שנים אומר למישהו אני רוצה ללמוד שיווק דיגיטל, אף אחד לא היה מבין על שום דבר ממה שאתה אומר. את דיאנה פגשנו בפרק הקודם. בבוקר רוקחת, אחר הצהריים מנהלת בית קפה. היה לי חלום, לי ולבעלי, שיהיה לנו בית קפה משלנו, שהוא גם למשפחות, שאין כזה דבר בטירה. זו המשחקייה, חדר לגו עם הפעלות. מרחבה. אנחנו נפגשים פה בלי הרעש של הילדים, אנחנו מכניסים אותם לבפנים ואנחנו יושבים פה. קודם היינו כל הזמן הולכים לכפר סבא, לרעננה. זה המטבח שלנו. כן. יש לנו את לבן, יש של חלה. זה מאיפה? זה מג'אט. כן. זה גם של עדי מבקה. אני רוצה לעודד את העסקים המקומיים, את העסקים הקטנים, כדי שגם הם יפרחו ויהיו כמו העסקים הגדולים. הצמיחה הכלכלית והגידול במספר המשכילים הגבירו את המודעות לתעשייה המקומית, או אם תרצו, פטריוטיזם כלכלי ערבי. אני מכין לך כוס קפה, סוכר או בלי? זה חלק מהרוטינה שלנו. כן, בטח. מי שחיפש מותגים מהמגזר היה צריך לנסוע לרמת אביב, לחדרה, לקניונים, בשביל לספק את מה שהוא רוצה. אני עבדתי בנתניה, בוא נגיד, ובחדרה. אין שום סיבה שאני לא אתן את השירותים שלי שנתתי שם במגזר. את המותגים העיקריים אפשר לראות גם על הכבישים ביישובים הערביים. אז זה BMW סדרה? שבע. שבע? מרסדסים, ג'יבים של מרסדסים. כן. וואו, זה כמו סלון קטן, מה שהולך. כן, יש לך פה סלון, עמדת, אתה יכול לשבת פה, תסתכל. כל פעם שאני מוכר אוטו יוקרתי, אז אני אומר, זה האוטו הכי מפואר, הכי יקר, הכי מיוחד שהביתי, עד שבא עוד לקוח ששובר את הסיב ומביא עוד לומבורגיני. הלוואות בחברה הערבית כבר אינן מילה גסה, המינוס בבנק אינו מרתיע כמו בעבר, ועל רקע כל אלה יש מי שמלמדים כיצד לנהוג בכסף. תעפו יש לפרק בין המינוס או אנו מיקון שנדי מינוס? נו כל תלת שעור המינוס בקלפני מסערי בחסאבי בלבנק. כמה שאנחנו היום עובדים ומשתדלים שנרוויח יותר בכל מיני, בסוף אנחנו תמיד קרובים למינוס. לא כמו פעם. פעם לא היו כל כך הרבה הוצאות כמו שלהם. יש קליינט שמגיע ואומר, אני קונה יותר מרכב אחד אצלך? כן, יש הרבה. קנה לו ולבן שלו, לו ולאשתו. נשתר סיירה, אחר מודל, מיליון סחה ועצי. אלי מנמלו יתנהלו. אלי ממש מבינזרמוש. משהו משתנה בחברה הערבית בארץ. אבל יש מי שחוששים מהשינוי הזה, כי הוא מהיר, קיצוני ויקר מדי. היום אנשים רוצים לתת לילדים שלהם מה שהם לא קיבלו, או מה שלא, מה שחלמו לקבל ולא קיבלו. אז הם עושים את זה לילד שלהם. זה טוב, לא טוב, אני לא יודע. זה היה פעם? אתה זוכר בדור שלך דבר כזה היה? לא, בדור שלי אני אפילו לא ביקשתי מאבא אופניים. בפרק הבא בסדרת הכתבות, אל ערבי אל-ג'דיד. לילה זה יריות, זה פצועים, זה אפילו הרוגים. הבעיה היא שאין מי שיצור אותם. העבריינים האלו השתלטו על אום אל-פחם. אני מזמין אותך לבוא לכאן ותקנה כל סוג נשק, אפילו טילים, אתה יכול לרכוש.